אני רחל קרן יוסף. אני עובדת משרד הפנים למעלה מ9 שנים, והיום אני רע"ן אשרות במטה הרשות. אני מתמודדת לוועד העובדים כי אני יודעת ומאמינה שיש לנו כוח, ובואו נעשה איתו משהו טוב והוגן למען עצמנו כאנשים וכעובדים. יש לנו זכויות וחובות, ואנחנו צריכים לדעת כי באמצעות ההתאגדות והאחדות בינינו ניתן לממש עבור כולנו דברים לרווחתנו שתורמים ומעשירים אותנו ואת חיינו, גם כעובדים וגם כאנשים. אני יודעת ואני מאמינה שכשיש לעובד ידע, יש לו כוח. כשהוא מאוגד, יש לו ביטחון. כשיש לו ביטחון, יש לו שלווה. והכי חשוב, הוא יודע שיש לו איתו גב חזק שילך איתו עד הסוף. אז יש לנו כוח, בואו נעשה איתו דברים יפים והוגנים, עבור כולנו, גם כאנשים וגם כעובדים. בהצלחה. שלום, אני איתן ארז. אני עובד במשרד הפנים משנת 2002 ברשות האוכלוסין ומעברי הגבול. עבדתי בעבר במרכז המידע, וכיום אני עובד בגנזך ההורדות בגבעת שאול. עובדים יקרים, בשנים הבאות מתוכננים שינויים רבים במשרד ובדרכי העבודה בו, לטכנולוגיות חדשות, לרפורמות המתוכננות. יהיו קרוב לוודאי השפעות מרחיקות לכת על העובדים במשרד. דווקא בתקופה המכריעה זו ובתקופת משבר כלכלי נחוץ לנו ועד חזק שיגן עלינו ועל זכויותינו. ועד שידע להגיע להידברות עם ההנהלה מבלי לוותר על קידום מעמד העובדים, ועד מאוחד וחזק. חברים יקרים, ב-13 למאי יתקיימו בחירות לוועד העובדים. הפעם יותר מאי פעם נחוץ לנו ועד נחוש רציני שייצג את העובדים והביא אותם להישגים. ב-13 במאי אני אבקש את קולכם ואת אמונכם. תודה רבה עובדים יקרים, ושיהיה בהצלחה לכולם. חברים יקרים, שלום לכם. שמי עמי מלול. עובד 15 שנה במשרד. ב8 שנים האחרונות משמש כמנהל מרכז שירות ומידע ארצי של הרשות. שינויים במדינה מתחוללים מדי יום. בעבר פגעו מעט ויותר היום. חשוב שנהיה מוכנים. בעזרתכם גם נהיה איתנים. ביום הבחירות כולנו חייבים להצביע ולהשפיע. התוצאות חייבות להגיע. אם כולנו פתק נשים את דרכנו, בוודאי ובוודאי נגשים. אני מבקש מכולכם ביום הבחירות לעמוד איתנים ולהיות מאחרינו. תודה לכולכם. שלום, אני יפת שלמה, מפקח משרד התמ"ת ביחידת הסמך, שאנחנו עברנו לרשות ההגירה בחודש דצמבר, וזה... אני ערן בחר, מפקח ביחידת הסמך מזה כ6 שנים. אנחנו יחידה שעברה לרשות ההגירה, משרד הפנים, יחד עם עוד 127 עובדים. כגוף אחד, ב-13 למאי, אנחנו מתכוונים לשנות את המפה, תוך קידום שאיפות ורצונות כלל העובדים, ואני מקווה שיצלח בידינו לבצע את כל השאיפות שלנו, על מנת שהעובדים יהיו מרוצים, ולאור הניסיון הרב שלנו במשרד התמ"ת, נוכל להשפיע. תודה רבה ותגיעו לקלפי. שיהיה הצלחה לכולם.